180 לקוחות במשך 3 שנים, ואני רוצה להגיד תודה לכל אחת ואחד מכם שבחרתם בי ללוות אתכם בצומת המשמעותית הזו של הכנה למכרזים, החל מהשלב הראשון ועד הכנה לוועדת הבוחנים. במשך כל שנותיי, 30 שנה בשירות המדינה, באמת הונעתי מתחושת שליחות, ואת התחושה הזאת לקחתי איתי גם להמרב, ותודה להוריי שזה השם שהם בחרו לי לפני שנים רבות, וזה מה שאני עושה, אני מוציאה מכל אחת ואחד את המרב, ואנחנו עושים הכנה מאוד מאוד מדויקת לתפקיד, לבן אדם, שומרים על האותנטיות, וכל אחד שעובר תהליך כזה יוצא עם ארגז כלים, עם מיומנויות מדויקות יותר, עם קורות חיים מצוינים, עם תחושת ביטחון הרבה יותר גבוהה מזו שהוא בא. ואיתכם למדתי, צמחתי, שמחתי כשזכיתם, נעצבתי כשלא, ותמיד כל אחד מכם באמת יש לו מקום אצלי בלב, ואני רוצה לומר לכם שזה היה משמעותי עבורי, לא פחות ממה שזה היה עבורכם. אז תודה לכם שוב, ואני מקווה שיהיו בשורות טובות. מגיע לנו. תודה.